אתם זוכרים שדיברתי על שלמה ארצי בפתיח של התוכנית הזו. אז עכשיו אנחנו עם אומני ישראל ששותקים, או לא כל כך שותקים, כל אחד לפי עמדתו ודעתו. איתנו שדרן הרדיו בועז כהן, ערב טוב לך. מה שלומך? שלום, שלום. ערב טוב. כיפאק. כן? יפה. תגיד לי, מה היה שם? שאלתי קצת מה היה שם מאחורי הקלעים. אם שלמה ארצי, הוא לא רצה להתבטא בנושא הזה, הוא לא רצה. נכון. הופעל עליו לחץ בלתי רגיל, ובסוף הוא, איך אומרים, נשבר בחקירה. לא? כן. זכותו של כל אומן, בעיניי, לומר או לא לומר את דעתו, לאחוז בדעה כזו או אחרת, בצד כזו או אחר של המתרס. הם אומנים, הם רשאים גם לדעות או לפעילות כזו או אחרת, ואני לא הבנתי את כל הלאום הזה, את הלחץ הזה שהגיע והסלים כל הזמן גם לרמת, כתבו לו כל מיני דברים, אם אתה לא איתנו, אז אנחנו לא נבוא להופעות שלך, ודברים מהסוג הזה שאני לא מצליח להבין את זה. מה, זה הכל כי הוא עשה שיר על אחדות עם עידן המדיה, או שהוא לא התבטא בנושא? הוא לא התבטא, הוא לא בא באופן פעיל כנראה להפגנות, ולא אמר דברים נחרצים נגד הרפורמה או בעדה, ואני לא מצליח להבין את הדבר הזה, כי אומנים, שוב, הם רשאים כמו כל אדם, להיות בעלי דעה ולפעול בצורה שנראית להם. כל העניין הזה הוא נראה לי מאוד מוזר. אפשר להסביר, אפשר לשכנע, אפשר בנעימות. אז מה, הוא נבעל? הוא נבעל תכלס? אומנים הם כשאר בני אדם? תראי, שלמה ארצי הוא לא פוליטיקאי, בכל אומן אחר גם ראיתי אומנים אחרים שפנו אליהם בתקיפות. הוא פשוט אייקון מאוד גדול, אומן מאוד מצליח, אז הוא מהווה סוג של סמל. אבל אני בעיניי הדבר הזה הוא בלתי נסבל. בוא נשמע מה הוא אמר אחרי הלחצים, בוא נשמע. אני רוצה להגיד שאני מפחד וחרד ממה שקורה בארץ. כן, מפחד וחרד. הוא אמר בהתחלה שהוא חרד מהקדוש ברוך הוא, ועכשיו ממה שקורה בארץ. כן, ואז אחר כך אחי נועם ניני כתבה שזה חלבי, או פושר. רופס וחלבי. כל העלבונות האלה וכל ההקצנה הזו היא לא לטעמי, היא לא דרכי. אני בעד פשרה, בעד המקום שמאפשר לאומנים, כמו לכל אדם, להביע את דעתו. אין ספק שאפשר להסביר, אפשר לדבר, צריך להגיע אל האומנים ולנסות לדבר איתם, אבל הלחץ היום היה בכלל הגיע לאיזושהי הקצנה כשסימנו אומנים, האומנים שהם נגד הרפורמה, האומנים שלא הביעו דעתם של הגדר, והאומנים שאולי הם בעד. כן, אז אני רוצה לשלב את חברי הפאנל כאן שלי, חברי הפאנל. כל הסצנה הזאת שמתייגים, אומרים לי הורים, יש לחץ בכיתה, חייבים ללכת להפגין, אומרים כל מיני דברים, כאילו הקטע הזה של משטרת המחשבות. העובדה שאנשים שמפגינים על דמוקרטיה לא מבינים שבתקופה מורכבת אפשר להשמיע דעות מורכבות ודברים מורכבים, ובתמורה לעמדה מורכבת משתיקים אנשים ומנדים אותם חברתית, בעיקר ילדים בכיתות, זה בושה וחרפה. אני כל כך אוהב, באמת אוהב את שלמה ארצי כל כך הרבה שנים, כן. ויחד עם זה, לא כל כך אכפת לי מה דעתו הפוליטי. ברור, אמרתי, הוא לא הוגה דעות. שלמה ארצי, או של כל אומן אחר. אבל עובדה שזה לא קרה לכל אומן. למה זה קרה לשלמה ארצי? ואני גם אוהב אותו, ואין לי בעיה שהוא לא יביע דעה. אני ממש לא מאמין במשטרת המחשבות. אומן שכותב טור שבועי, שבשיריו בעבר אמר, יש לנו ארץ, למה עוד אחת? ויודע להביע עמדה פוליטית, פתאום שהוא לא אומר כלום, זה מוזר.